אהלן שרון! מה העניינים? מה קורה אח שלי? זה הסניף החדש של חיפה? ברוך הבא לסניף חדש של חיפה. יאללה, איזה התרגשות, איזה התרגשות. יפה, אה? מה, יפה של החיים. בוא'נה, אני נהייתי רעב, תעשה לי בגט. נו יאללה, בוא. מההתרגשות נהייתי רעב. הלך, שניצל, קבב, מה בא לך? מה שבא לך? סומך עליך. יריד בבקשה, בתיאבון אחי, מוכן. מוכן? איזה מוזר. למה הוא הרז לי את זה? טוב, אולי אין להם מגשים ללקוחות? העסיקו? שרון, תגיד לי, מה הקטע פה? לא הבנתי. למה אין פה כיסאות ישיבה? למה אין פה איפה לשבת? אני רוצה לשבת לאכול. אתה לא הבנת את הקונספט של המקום כנראה, זה סניף שינות רק לסוף עצמי, למשלוחים, לטקאווי. מה זאת אומרת? אין פה מקומות ישיבה? לא, זה לא מיועד, זה לא מקום לישיבה, זה רק איסוף עצמי, טקאווי. מה אתה אומר? אין מקומות ישיבה? אז אין מקומות ישיבה. בוא נראה לו מה זה, חוצפן. אלף אומר לי, אין ישיבה במקום. אני אראה לו מה זה. יש שולחן, יש כיסא, יש גם ישיבה במקום. תגיד לי, מה אתה נורמלי? מה עשית פה? אני מזמין לך, אבל שאין ישיבה במקום. מה הבאת לי כיסא מתקפש ואתה סליחה, אדוני. כיסא שלי מהבית, שולחן שלי מהבית, מדינה חופשית, גם שלי וגם שלך. אין ישיבה במקום, יש ישיבה במקום, אני אשב איפה שאני רוצה. אתה לא תגיד לי איפה לאכול. שמע, איזה לקוח קשה אתה, בחיים שלי לא נתקעתי בדברים כמוך. שמע, אתה לא נורמלי. אתם קשים, תעשו ישיבה במקום.